שלום חברים, היום נלמד על מצווה מספר 13 מתוך 77 מצוות עשה שנוהגים היום. המצווה היא מצוות עשה לברך ברכת המזון אחר אכילת לחם. והמקור לזה שנאמר ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. ומהתורה אתה רק חייב אם אתה שבע. והמצווה הזאת נוהגת בכל מקום ובכל זמן. שאכלת ושבעת אתה צריך לברך. וזה נוהג בזכרים, ובנקבות זה ספק אם הם חייבות מהתורה או רק מדברי חז"ל. ואני לפעמים שאני מתעצל, ואין לי כל כך כוח להגיד את כל ברכת המזון, אז נגיד אחרי שאני אוכל לחם, אני פשוט אומר, ברוך מרא אלענא מרא דאי פיתא, זאת אומרת, תודה אלוקים על האוכל, על הפיתה שנתת לי, או על השוארמה, או על החלה, וכמובן זה לא לכתחילה, אבל זה עדיף מכלום.